הגעתי הנה בערך לפני כשנה, עם כאבים חזקים מאוד בכף היד, כאבים כאלה שממש לא יכולתי לישון בלילות, ממש כאבי תופת. הייתי אצל רופא מומחה לכף היד, בדק ושלח אותי גם לאיזשהן בדיקות, והחליט שצריכים לעשות איזה ניתוח בשורש כף היד. אבל יש תור עד 3 חודשים. ואז אני כמעט בכיתי, יש לי כאלה כאבים, איך אני אחכה 3 חודשים? אני לא יכולה לראות את זה, אני לא יכולה לישון בלילות בכולי. אין ברירה, יש רק תור כזה. ואז לפי המלצה של הנכדה שלי שהגיעה כאן ראשונה מוריה, ואחר כך הבת שלי חלפה הגיעה כאן, אז הם אמרו לי, בואי לדוקטור דרימר ונראה מה ש... אם הוא יכול לעזור לך. וכך הגעתי הנה למעשה פעם ראשונה, ומיד הייתה הקלה, ובלילות יכולתי כבר לישון. אומנם פה ושם התעוררתי עם קצת כאב, אבל תוך כמה שבועות, ובאתי בהתחלה 3 פעמים בשבוע, ותוך מספר שבועות זה ממש עבר, כמעט לגמרי. יש עוד עכשיו איזה שהם סימנים, אבל זה אין להשוות.